שלום חברים וחברות יקרים, היום נלמד קלאסיקה ישראלית, אני ואתה, של אריק איינשטיין ולחן של מיקי גבריאלוב. אני אתחיל עם עריף פתיחה, ואז אקורדים, ואז נגן את כל השיר בעצם, ואז אני אסביר קצת על הפתיחה ועל הפריטה ועל הסולו של השיר. אז נתחיל. אז נתחיל עם הפריטה של השיר. שמת לב, עשיתי לפעמים D בצורה כזאת שזה בעצם כמו D כזה עם כמה תוספות, בעצם מזיזים את ה-C טום קדימה, זה יוצר D כזה מעניין ויפה. יש לנו את הפריטה של השיר, הפריטות הבסיסיות שיש בגיטרה, down, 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 up, up, down, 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 up, up, down, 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 יותר לאט, down, down, up, up, down, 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 up, up, down, down. יש לנו את הפתיחה שהיא מנוגנת על שלושת המיתרים, שלושת הסריגים הראשונים ושלושת המיתרים התחתונים, 1, 2, 3. בעצם פורטים על סול גבוה וסול נמוך ביחד, ואז מוסיפים את הדו ושוב פעם. ואז אקורדים, ושימו לב את החלק מעבר בין החלק הראשון של השיר לחלק השני, זה ואז חוזרים למינור של השיר, חלק מעבר הוא במז'ור. יש לנו גם את הסולו של השיר שנשארתי אותו לאורך הנגינה ועכשיו אני נגן אותו. זה הולך
ננגן אותו על סריגים 1, 2, 3, 4, 5, 6 ו7 ו8. מי שרוצה להתאמן, להתאמן על הסולם קודם. והסולו נשמע ככה. זהו, תודה. מקווה שלמדתם משהו ונתראה בסרטון הבא.